ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראינו רדיו גלי ישראל בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת קורח תפשין פי דלד. כאן אבי ברמן אתכם באולפן, ואנחנו רוצים להגיד תודה למיכל אנקרמן ולזיקרי, יישר כוח גדול על זה שאתם מאפשרים לעם ישראל לשמוע תורה. תזכו למצוות. אנחנו נהיה פה עם אורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה של עיר צפת, ויש לנו אורח מיוחד היום, גם הרב אריאל אליהו, היושב ראש של ארגון רבני קהילות. אני חושב שנפגשנו השבוע, אתה פשוט שפעת הסיפורים של מורנו ורבנו, סבא שלך, רב מרדכי אליהו, זכרונו לצדיק קדש לברכה, ואמרתי, בואי, אני צריך לוודא שכולם שומעים את הסיפורים האלה, ולא רק אבי ברמן. אז כן, בוא נגיד קודם כל ערב טוב למורנו ורבנו, רב שמואל, שלום הרב. שלום, שלום. מה שלום הרב? אנחנו... הרב הצליח לישון השבוע? אנחנו קודם כל מצליח לישון. אנחנו רוצים להיות כמה שיותר... אנשים רגילים צריכים לישון הרב. כמה שיותר מחוברים לאור הגדול הזה של הרב אליהו, ושל אבא עליו השלום. ראינו עשרות אלפים שמתחברים אל האור הזה, וכל שנה זה מוסיף והולך. כי אנשים, גם שלא הכירו אותו, זאת אומרת לא הכירו. לא מכירים את הגוף, אבל מכירים את הנשמה. והנשמה היא תמיד קיימת. אז גם אנשים שלא ראו בפועל את הבן אדם, מתחברים לרובד הנשמה שלו, למעשים שלו, לסיפורים עליו, אבל זה באמת אליו. מתחברים אליו, ואז באים להתחבר בעיקר ביום ההילולה, יום השנה. זה דבר מאוד מיוחד. ובאמת, דרך הסיפורים אתה יותר ויותר מבין את הבן אדם. הרבה סיפורים חדשים שמענו השנה גם בהילולה וגם בכלל. זה מדהים שאחרי 14 שנים, הרב שמואל והרב אריאל שומעים סיפורים שהם לא ידעו. בסוף זה אבא שלכם וכולם באים אליכם, ואני מסתובב עם הרב לא מעט, וכל פעם שאני נמצא עם הרב עוד אנשים באים ומספרים סיפור שקרה להם עם הרב מרדכי אליהו. יש לי סיפור ששמעתי אותו לפני כמה שנים, שלא הייתי בטוח שהוא, זאת אומרת, הייתי בטוח שאמיתי, אבל אמרתי, זה סיפור דמיוני מדי. ורק השנה קיבלתי אישור להעמיד אותו של הסיפור הזה. נו. ספר? אנחנו במתח, בטח. טוב, אספר את הסיפור. הסיפור הוא מדהים. אני זוכר שפעם מישהו בא אליי, בליל שבת אפילו, אני זוכר את הבן אדם, דמותו מול עיניי. אדם מאוד מרשים. גבוה, כולו אומר כבוד, כולו אומר עוצמה, והוא אומר לי כך, תוך כדי ליל שבת, כולנו באים לחוץ ידיים, אז גם הוא לחוץ יד, ואומר לי, אבא שלך היה אדם קדוש מאוד, מיוחד מאוד, אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, אל תשאל, סיפור מאוד ארוך, וכולם ככה, תור כזה ארוך לאנשים, כולם מחכים לחוץ יד, אני אומר לו, מה הסיפור? פעם אחרת, תגיד עכשיו בקיצור. אז הוא אומר לי ככה ממש במשפט וחצי. אני העברתי לאבא שלך מכתב מאלי כהן מהכלא. אלי כהן ביקש שנשאל אותו שאלה. הייתי בכלא, ואת השאלה העברתי לרב אליהו, ועשיתי לו תשובה. איך נכנסת לכלא? היה סיפור ארוך, נו. מה הסיפור? אומר לי, הייתי שר בממשלת סוריה. אני אומר לו, שר יהודי? אומר לי, כן. שר יהודי בשליחות המוסד. ובאתי לבקר את אלי כהן, לא יכולתי להוציא אותו, אבל יכולתי להיכנס אליו. וסיפרתי לו שאני מהצד שלו, לא מהצד של הרעים. ואם יש לו בקשה, אני אעשה. הוא ביקש שאני אשאל אותך, שאני אשאל את הרב אליהו. הוא כתב לי מכתב, שמתי בכיס, נסעתי מסוריה לצרפת, הגעתי לישראל, עם
הגעתי לאבא שלך בליל שבת, באמצע סעודת שבת, הכנסתי, אמרתי לו, הרב פיקוח נפש, שלחתי את השאלה, הוא הסתכל, אמר לי, נדמה לי שביקשתי ממנו לכתוב את התשובה, ליל שבת. זה פיקוח נפש, אמרתי לו. ואת התשובה לקחתי, חזרתי לצרפת, מצרפת, לסוריה, מסוריה, חזרתי לתוך הכלא, נתת לו את התשובה. לא סיפר לי מה הייתה השאלה, מה הייתה התשובה. והסיפור נראה לי כל כך דמיוני, שלא יעשתי לכתוב אותו באביהם של ישראל. והשנה, לשבת, לצהריים, עורך דין מלמד, אומר לי, אתה מכיר את הסיפור עם המכתב של האסיר? זה לא סיפור, המכתב של האסיר. נדלק לי כל המנורות. אומר לי, הרב סיפר פעם בליל שבת בשיעור, שאיזה אסיר היה... מרדכי אליהו סיפר. בשיעור, בליל שבת, אחרי אוכל לרב שיעור, אחרי סעודת שבת, שהם היו באים. אז הוא לימד מסכת שבת, ותוך כדי יש עוזר סיפורים, הוא סיפר ש... איזה אסיר יהודי חשוב היה בבית כלא במדינת אויב, הופלח לו שאלה, האם מותר לו להתאבד? כי העינויים שמעיינים אותו הם עינויים קשים. והוא כתב לו שאסור לבנם להתאבד. ולא סיפר מי זה היה, אבל זה בדיוק מתאים לסיפור הזה. כי באמת אנחנו יודעים שעינו את אלי כהן עינויים קשים. אז מי שעשה חשבון, הרב בתקופה היא היה צעיר מאוד. זה היה לפני 5-6 ימים. 64 כמדומה לי, משהו כזה. הרב היה מאוד צעיר, ועוסק בשאלות כל כך חשובות, כל כך מופלאות. זה סיפור קצת עצוב, אבל זה סיפור מדהים. מדהים, מפליא. נוגע במקום מאוד כואב. אבל הרב, אנחנו יודעים שהיה כל הנושאים האלה של אנשים שנמצאים במסירות נפש. הם מאוד יקרים לליבו. סיפר לי פעם מחבר שעובד כאן במד"א בירושלים, שפעם הוא בא לרב, זה היה לפני מלחמת לבנון הראשונה. הוא סיפר לו שהוא חזר כעת במילואים בגבול הלבנון, והגיע הביתה לירושלים, ואיך שהוא מגיע הביתה, התחילה מלחמת לבנון הראשונה, הוא לא התחילה, התארגנו לקראת, היא התחילה ביום ראשון, הוא קיבל צו מילואים, לחזור. היה מאוד עייף, בא לשאול את הרב, מה עושים, שבת, וזה, אולי נתחיל את זה ליום ראשון. אבל הרב, שר עכשיו, קיבלת צו, שר, צריכים אותך עכשיו. ולרב, אני עייף, אני זה, במקום הכל מתחיל יום ראשון. וקיבלת צו, תחזור. ואם קשה לך לנהוג, אני אנהג לך עד לבנון. אהבת, תנהג לי עד... כן, אני אנהג לך. שבת, שבת, אני אנהג לך. אמר לי, פתאום קיבלתי כוחות, אמרתי, הרב, אני אסדר לבד. סיפור. מדהים. מדהים. הרב אריאל. כן. אתה שומע את הסיפורים האלה, ואתה עמדת לפני כמה ימים בהר המנוחות, וראית את העשרות אלפים שמגיעים מכל, אני אגיד מכל רחבי הארץ, אבל כשאני אומר מכל רחבי הארץ, אני אומר גם מכל סוגי השכונות בארץ, וכל סוגי הציבורים בארץ. וכל סוגי החסידויות, וכל סוגי הדבקים, וכל סוגי הכיפות הסוגות, וכל סוגי האלה בלי כיפות. או חצאיות. ואתה רואה אותם מגיעים כדי להתחבר לאור הגדול הזה, שקוראים לו מרדכי אליהו, שהוא סבא שלך. ומה עובר לך בראש? קודם כל, אני רוצה להגיד שזכיתי לגדול בבית שיש בו מאור פנים, ואצל סבא היה כל הזמן מאור פנים.
עשינו באחת השבתות שהמשפחה נפגשה בשבת הזכרה של הרב, שאלנו גם את הילדים מה הרושם שלהם מהבית של הרב, והם תמיד מתארים כאילו יש אור גדול בבית, יש שמחה בבית, יש קבלה, יש... הרב היה מעצים אותנו. אני חושב שגם הלימוד שלו היה לימוד מעצים, גם הקבלת פנים הייתה מעצימה, גם הדאגה האישית הייתה מעצימה. הוא היה תמיד מהיר, תמיד היה לו אור גדול, ואני חושב שגם המבט שלו תמיד היה מבט, מבט מתוך שלום. אני חושב ש... אני יודע שהרב היה מאוד מאוד נזהר, כשהיו שואלים אותו בכל מיני סוגיות של פסיקות הלכה, והוא לא היה נמצא במקום שלו, הוא היה אומר מרא דאתרא. כן, אבל אמר הדאתרא אומר, טוב, עכשיו אני אמר הדאתרא, אני רוצה לשאול אותך, אם אתה שואל, אז אני אענה. כשאמר הדאתרא שאל את הרב, אז... אבל עד שאמר הדאתרא לא שאל את הרב, ואנשים שאלו את הרב מרדכי אליהו, לפני שהם שאלו את אמר הדאתרא שלהם, הרב אמר, אני לא עונה כאן. כאילו, זה שלום שאומר, יש כאן רב, ואני... זה המקום שלו. לא אענה במקומו. אני חושב שהוא היה אומר, אם אתה לא מכבד את הרב, אתה לא מעצים אותו, אתה חוזר הביתה, והם נשארים עם רב חלש. אבל אם אתה מעצים אותו, הם נשארים עם רב חזק. היה פעם אחת, אני, בשנים האחרונות שגרנו בירושלים, הייתי מתפעל עם הרב בבוקר, ולפעמים, היה לרב מטבע, של לפעמים הוא היה פתאום מאוד מאוד מבוגר, ולא שומע, אני זוכר שפעם אחת בא אליו מישהו, ורצה שהרב יחתום על מכתב של זה נגד, רב פלוני נגד איש אלמוני, פתאום הרב לא שומע, פתאום הרב לא שם, כאילו הוא לא מבין מה בכלל, איך הוא קשור, או פעם אחרת שהגיעו אליו קבוצה ואמרו לו, טוב, אנחנו רוצים שהרב יחתום, אז הוא אמר, טוב, אני, על פניו אני חושב שהכיוון הוא נכון, אז בואו נביא את כולם לפה ונשב עם כולם פה ונקבל את ההחלטה, הוא כאילו... הוא נתן להם את התשובה במאור פנים, אבל הם הבינו שלהביא את כולם לפה, ולהביא את כולם לפה, לקבל החלטה שהם רצו כרגע להביא, שהייתה יוצרת מחלוקת, זה היה בלתי אפשרי. ומילה, כאילו הרב דחה את המחלוקת הזאת. בצורה יפה. או שהוא גם הראה להם, אם אתם רוצים לקבל החלטה, תקבלו אותה עם כולם. אני חושב... שהוא היה מאוד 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 נזהר. הסיפור שאנחנו תמיד מספרים על זה, סיפור שסיפרנו אותו הרבה על כבודו של האור החיים, שהוא פתח ספר ונכתב אותו ספר ונעלם מעיני האור החיים. זה אנחנו בתורה שהיא תורה של לכתחילה, תורה של מאור פנים, ודאי שלא נעלם מעיני האור החיים. זאת אומרת, הגישה הזאת של, הגישה שלו הייתה מאוד חיובית, ואחר כך הרב אמר, לא נעלם מאור החיים, וגם מצא את התשובה לדבר הזה, אבל באמת, הרב תמיד הייתה עינו טובה, על המצבה כתב, נכתב, שהייתה לו עינו טובה. לפעמים אנחנו היינו שומעים את העין הטובה של הרב, ואומרים לו, זה לפעמים מוגזם, אבל בזכות העין הטובה הוא גם זכה לראות דברים שמעבר. יש הרבה סיפורים שהיינו שם בהזכרה, שמענו קצין מג"ב אחד בכיר שסיפר, מה הסיפור, אתה זוכר הרי? של יגאל. כן. יהודי מתוק, שמה, אני, היה לו סיפור בלב, זה היה מחוץ לתוכנית, לליינאפ, אני אומר, אבל לא, הוא רצה לשתף את הציבור בסיפור שלו, וישב, עלה על הבמה ו... שמענו סיפור שהיה, קודם כל לשמוע את הסיפור, איך הוא, עכשיו הוא אדם שהיה איש ציבור, היה סגן מפקד מג"ב, קוראים לו יגאל, והוא מספר שהיה לו מיגרנות, כאבי ראש גדולים, והוא לקח את המזוזות במשרד שלו לבדיקה אצל הרב, הרב פותח את המזוזה, ובאות פי, פי נפתה לבבכם, הייתה נקודה לא פוסלת,
יש אצלך במשרד משהו שיש בו פן יפתה לבבכם. אולי יש לך במשרד שתי וערב, והוא הלך וחיפש, והפך את המשרד, ולא מצא, עד שבסוף הוא קיבל איזו מתנה, תמונה מאוד יפה, שהיה בה אחד המצולמים, היה איש דת של שתי וערב, של צלב, והוא אומר, טוב, צריך להוציא את התמונה הזאת מהמשרד, והייתה תמונה יפה, ומאוד יפה כנראה, הוא הוציא אותה ורצה לזרוק את התמונה, וקצין אחר אמר, מה? למה אתה זורק כזאת תמונה יפה? תן לי אותה. הרב שלי אמר ש... עושה לא טוב. עושה לא טוב, מה? אז הוא לוקח את התמונה, אותו קצין לקח אותה מיגל, ויורד איתה 2-3 מדרגות, ונופל עם התמונה במדרגות, אז הוא אומר, טוב, אני כן מאמין לרב, אני לא לוקח את התמונה. ושם אותו בפה. קצין דרוזי זה היה. כן, קצין דרוזי. כן? כן. יש עוד סיפור שסיפר שם הרב בן משה, הוא סיפר שהוא היה רב בנתיב השיירה כמדומני, והוא סיפר ששבת אחת מגיעה איזו אישה עם מכונית, עוצרת ככה בחריקה ליד הבית, מוציא, בא, דפקת מבוהלת, אומרת, הרב, דחוף, תבדוק לי את המזוזות בבית. אמרה, מה קרה? שבת. שבת. מה קרה? הבן זוג שלי והבן שלי רבים, וכמעט רוגים אחת השני. משהו לא טוב במזוזות. אז הוא אומר, שבת היום, פיקוח נפש. נגיע במוצא שבת, מוציא את המזוזות, בודק אותם, רואה, מתוך 9 מזוזות, 3 פסולות, 3 קשרות, 3 ככה באמצע. אז הוא מספר להם, אומר, תראו, אני אשלח את המזוזות, יש לי שני קרובי משפחה, רב אליהו, ואחי ורב נעים. מרגעתי קודם כל הרב נעים, הרב נעים בודק, הוא מאשר לי ש3 קשרות, 3 פסולות, 3 ככה באמצע, אבל הוא אומר, דע לך, כל הצורות שלהם, כי הוא כהן ויהיה גרושה, וזה מביא להם את כל הצורות שבחיים. זה רב נעים אמר. כן, רב נעים אמר. טוב, אמר אברהם, הלכתי לרב אליהו, מותר מזוזות. רב נעים זה האח של הרב מרדכי אליהו. כן. יהודי פשוט, מקובל אלוקי, הרב אליהו היה אומר אליו שיש לו כוח קבלה פלאי. הולך הרב רן בן משה, לרב אליהו, לאבא, והוא נו את המזוזות, שוב חוזר לו, 3 קשרות, 3 פסולות, 3 באמצע, המודע לך יש שם בעיה, הוא כהן, היא גרושה, ואמרו, כמעט התעלפתי. איך אתה יודע שהוא כהן? איך אתה יודע שהיא גרושה? איך אתה אמרת בדיוק כמו אחיך, הרב נעים? טוב, אני בכלל יודעת שהוא כהן. שהיא גרושה, לא יודעתי כלום. טוב, אני חוזר לנתיב השערה, ואני מביא להם את המזוזות, אני אומר להם, זה קשרות, אבסולות, זה. ויש לי עוד איזה דבר ששמעתי משני רבנים צדיקים בירושלים, אבל לא אגיד לכם, כי בטח לא תעמדו בזה. אז אמרו, לא, מה פתאום, תגיד. אני אומר לכם, אתם לא תעמדו בזה. דו שיח קצר, אמרו, אנחנו מתחייבים שנעמוד בזה. אז הוא אמר להם, תגיד, אתה כהן? אמרו, לא כאן, איך ידעת? שני הרבנים ברפלם ככה אמרו, שאתה כהן והיא גרושה, ובגלל זה כל הצורות שלכם. הוא קם הבן אדם, כולו רועד, ואומר, איך הרבנים ידעו? אמרו לו, דרך המזוזות. אז מה קרה? אז הוא אומר, ככה אמרו. ואני באמת כהן והיא באמת גרושה, וברגע זה אנחנו נפרדים. קם, זאת אומרת, אתה רואה בן אדם, על פניו נראה לך שהוא לא שומר תורה במצוות. בשנייה אחת אתה רואה את הגבורה ואת האומץ, הוא קם, ותוך כדי שהוא יוצא, הוא אומר, אתה לא יודע איזה סיפורים היה לי. מספר שורה של סיפורים, אתה זוכר? הוא סיפר שהוא הזמינו אותו לחקירות, ושמו אותו לזיהוי באיזה אירוע פלילי, שהוא בכלל לא היה קשור אליו, אבל הוא היה אולי קצת דומה לאחד החשודים. ומי שנפגע הצביע עליו, הוא אומר, הוא הצביע עליי, אני בכלל לא מכיר אותו. ויום אחרי זה אני הולך והאופנוע שלי מתקלקל. מאיפה הצרות האלה באות אליי? וכשהוא אומר, כל הצרות שהרבנים אמרו, הצרות שבאים על המשפחה הזאת בגלל שהוא כהן והיא גרושה, הכל מסתדר לי. וזה מדהים, אני רוצה לשאול אותך, אבא, מה זה, איך הרב יודע לקרוא מהמזוזה?
תשאל אותם, מה אתה שאל אותי? אבל אין לך פעם איזה הסבר, זה ברור שעל... אגב, אני הראיתי פעם סיפור, שמישהו סיפר לי, שהוא קנה תפילין חדשות, בא התפלל פעם לפני בכנסת של הרב, רשי ורבנותם, היה ממש מאושר, אבל הוא מרגיש שזה לא בדיוק זה. ואחרי התפילין הרב קורא לו, אומר לו בתפילין של ראש ורבנותם, חסר מילה. אומר לו, הרב זה חדש, יצא עכשיו. שמעת מה אמרתי לך? חסר מילה. ונסעתי חזרה לסופר, פתח את התפילין, התדקח איתי בפתום וזה, בסוף פתח, שאת הפרשיות בודק, חסר מילה. כנראה שהרב ראה משהו מעבר לחומר. ואז הוא רואה את זה במזוזה, רואה את זה בתפילין, רואה את זה לבן אדם. יש את אותו סיפור מה... בתפילין עם אותו רב שהלך להיפגש עם ערפאת. כן, כן, כן. אז הוא, הוא רואה את, ה, את האור שממנו בוא את התקלות אחר כך. הוא רואה שהאור, כשהאור פגום, אז זה חייב להיות משהו עם צלב. או כשזה אור פגם אחר, אז זה משהו עם התפילין. או משהו עם המזוזה. סיפר לי פעם חבר, ש... אומר לי, הוא רב, חבר שלי רב, הוא סיפר שפעם אחת הייתה אישה אחת אצלם ביישוב שלא ילדה. ואותו בן אדם, אמרתי לו, הוא סיפר, אמרתי לו, הולך לרב. הוא הולך לרב, אמר, הרב נכנס, לפני שבכלל הפתחתי, הספיק לפתוח את הפה, הרב אמר לו, תבדוק את המזוזות. אבל לא הבנתי, לא שאלתי, תבדוק את המזוזות. אמר, אותו בן אדם, חזרתי ככה, מבואס, לא הספקתי לשאול את הרב, הרב אומר לי תשובה. אני רציתי להגיד לו שזה מזוזות חדשות, שרק עכשיו הבאנו אותם, ובדקנו אותם, שגדולי הסופרים בצפת, והוא לא בכלל מקשיב לי, והוא אומר לי, חזרתי לבר יוחאי זה היה, אמר, קולי ככה מעוצבן, והרב אומר לי, למה אתה מעוצבן? סיפרתי לו, אמר לי, אז תבדוק. ומה לבדוק? הם חדשות, מודרות, הכי מודרות שיש. אמר לו, בוא נבדוק. אומר, באתי אותו לבית, אני פותח את המזוזה הראשית של, של הפתח, מזוזה קשרה למדרן הכפוכה. אני הופך את המזוזה, ובאותו רגע בדיוק, ואשתו נמצאת בחדר שלה, ישנה, היא אומרת לי, עכשיו התינוק מתהפך לי בבטן. ברגע זה ממש, תוך כדי שהופך את ה... מה זה הופך? מיישר את הקלף שיהיה ישר. אז גם התינוק מתיישר באותו רגע בבטן. אבל מה הרב ראה? הרב ראה את המקום הרוחני. ולכן הוא נגע במקום הרוחני. ואומר לי, כל דברים מגשמים, התפטרו. נסתדרו. אני ניגשתי לרב זצ"ל עם, עם שתי שמות. אחד זה היה עם שם של חברות השלי, שהיה רב בישיבת מיר. למדתי יחד מסכת חולין. ואני זוכר שכשלמדנו, אז הגענו למצווה של כיסוי דם באפר. ואמרתי לו, כן, עשינו כמה פעמים שחיטה, שלמדתי בשילו, וזכיתי ברוך השם לעשות את זה. אז הוא אומר, תראה, זה מצווה שבחיים לא עשיתי. אמרתי, מה, כאילו, אף פעם לא יצא לך לראות שחיטה, ערב יום כיפור, משהו כדי לעשות את זה, תשמע, אף פעם לא יצא לי. טוב. אחרי כמה שבועות, הוא מודיע לי שגילו לו את המחלה. אז הוא ביקש ממני לגשת לרב מרדכי אליהו ולקבל ברכה. באותו יום סבתא שלי נפלה בארצות הברית. שברה עם אותו את האגן. קיצור, אני מגיע לרב מרדכי אליהו, הוא בדיוק הגיע למלון רמדה, זה היה ערב פסח. אז הוא הגיע לכל הקמחא דפסחא שם והכל. אני נכנס, מביא לרב פתק, על הפתק כתוב למעלה, לרפואה שלמה, שמתי את השם של הרב, ואחרי זה שמתי את, את השם של סבתא. אמרתי, קודם בקש של חבר, הוא נהנה תחילה. אז אני מביא לרב מרדכי אליהו את הפתק, ואז הוא אומר לי, הוא אומר לי, הוא מסתכל על זה, ואומר, תשמע, על הראשון, תגיד לו שיעשה
כפרות, ואפילו לא אמרתי לו מה יש. אמרתי, תגיד לו שיעשה כפרות, ושישחטו את התרנגול, ולאחר מכן שיעשה מצוות כיסוי דם באפר, וזאת השם יהיה לו רפואה שלמה. ועל סבתא, הוא אומר, תגיד לה שתבדוק את המזוזות בבית. טוב, אני אומר לדודה שלי בארצות הברית, לכי תגיד לזה, לבדוק את המזוזות. בדקו את המזוזה הראשית בבית, המזוזה הראשית פסולה. החליפו, ברוך השם, היה לסבתא רפואה שלמה. ולאותו רב ממיר, הבאתי, נסעתי כפר עציון, הבאתי תרנגול הודו, שמתי אותו מושב האחורי אצלי באוטו, נסענו, וסידרנו שהפגיעה תפגוש אותנו בכניסה למרכז הרב, ולפני ששיפצו את כל הרחוב שם, אז היה שם גינות קטנות בכניסה למרכז. עשינו, עשה שם את המצווה של כיסוי דם באפר, וזהו, ברוך השם, גם לא היה רפואה שלמה. ממשיך ללמד, אם אני לא טועה, למרות כל הטיפולים שעבר, ואתה יודע, עבר, הוא לא פספס אף שיעור בישיבה. אתה אומר, איך יכול להיות? הוא עומד בכניסה לרמד, אתה נותן לו את שתי שמות, הוא אומר לך בדיוק מה, וזה כמו שהרב אומר, הוא הסתכל באורות, הסתכל בזרימות של העולם הזה. מה לא מסתדר פה? מה לא הולך? כתוב ששכינה למעלה ממיטתו של חולה. לפעמים הרופא בא ואומר, הכאבים שלך הם נובעים, הם סימפטומים הכאבים למחלה הפנימית. יש לך בגוף איזה מחלה, יש לך חולה, חלילה לך. בעזרת השם, שכל חולי עמו ישראל יהיו בריאים. אמן. יש לך חולה איזה מחלה, וזה מופיע בסימפטומים של כאב, בסימפטומים של פריחה, בסימפטומים שונים. והרופא אומר, בוא נטפל במחלה. ואחד הסיפורים המדהימים שאחי הרב אלעד, שהיה בבית של סבא, תקופה ארוכה, כשהוא היה ילד צעיר, זאת אומרת, לפעמים הוא היה מקבל טלפון, והרב היה שומע את השם, והיה אומר רפואה שלמה, ולפעמים שהרב היה שומע את השם, היה אומר, אוי ואי ווי. זאת אומרת, הרב היה רואה, את השכינה למעלה ממיטתו של חולה, ואמרנו שאם הרופא רואה את המחלה ולא את הסימפטום, אז אני חושב שהרב רואה את הבעיה ולא את המחלה שהיא סימפטום של הבעיה. לכן כשהוא אומר לאותו תלמיד חכם, כיסוי אדם, כנראה זה היה תיקון שהיה צריך לעשות ב... בנשמה הזאת. וואו, זה פשוט... זה כזאת, אני חושב שאנחנו חוזרים שנייה לעין הטובה של הרב, שיש לרב עין כזאת טובה, שהוא מסתכל על, הוא רואה בטוב, אז מלא הוא גם מצליח לראות את השכינה למעלה ממיטתו של חולה, את האור שבוקע מהמזוזה, שהוא בעצם השם צילך על יד ימיניך. עומד המקום, סיפר לי פעם מישהו, אין לי עליו שלום, סיפר לי, שהוא בא יחד עם החברים שלו פעם לקנות איזה שטח אדמה. והיה שם עסקה טובה, כאילו, ייצור. הוא בא לרב, הרב אמר לו בשום אופן. אמר לו, למה הרב, תראה, אפשר להשקיע ככה, לרב ככה, בשום אופן. אמרתי, הרב אמר, לא. השותף לי שבא איתי, מה פתאום, זה, מה פתאום, הרב מבין בזה. אמרתי, אתה רוצה, תקנה לבד? אמר, אני אקנה לבד. קנה לבד, כשהוא סיפר לי את זה, איני עליו השלום, לפני כמה שנים, אמר לי, כבר 30 שנה עברו, לא צריך לבנות שם כלום. ההוא נתקע עם הכסף, נתקע עם הכל. אמר לי, כמה הרב שלך היה חכם. וזה אותו מקום שאתה מדבר, לראות את האור של המקום. לא רק האור של האדם, או האור של ה... תפילין והמזוזות. ואני כל פעם נדהם לראות את ה... את כמו שאמרנו קודם, סוגי היהודים שבאים לרב. ואתה רואה את כולם. באים, קונים את הספרים, את אבים של ישראל, את הספרי הלכה, את הספרי פירושים.
את התמונות של הרב, ואתה אומר, כאילו, רגע, מאיזה ציבור הרב היה? מאיזה ציבור? הרי, כשאתה שואל את הציבור הדתי-לאומי, אומרים לך, תקשיב, פעם אחרונה שהיו שתי רבנים ראשיים, דתיים-לאומיים, זה היה מרדכי אליהו והרב אברום. ואתה אומר, רגע, הרב מרדכי אליהו ראה את עצמו כדתי-לאומי? הרי, אתה מסתכל על מי שמגיע להזכרה, ואתה אומר, שמה, יש פה את כל עם ישראל. כל סוגי החרדים, כל סוגי הדתיים, כל סוגי עם ישראל, גם לא דתיים. חסידים, הכל. אני הייתי הרבה אנשים בקהל של ההזכרה שלא נראו דתיים. אבל אתה יודע, באמת, הרב לא היה מקטלג אף בן אדם. זה הדבר הכי חשוב, אני חושב. הוא מיוחד לא את עצמו. גם לא את עצמו. ברור. כי הקטלוג הוא בעייתי. מה הבעיה בקטלוג? שאתה לא דן את האדם לגופו, לגופו של דבר, אלא לגופו של אדם. יש כאלה שבעיניהם, זה המחלוקת באמת. המחלוקת היא, אם המחלוקת, אם לא... למי יש רבי גדול יותר? כתוב על בית שמאי ובית הלל, שלמרות שנחלקו, לא שמו אחד השני. שהיו מתחתנים אחד עם השני. זאת אומרת, המחלוקת היא לא איתך כבן אדם, שאתה פסול או כשר, שאתה שלי או לא שלי, שאתה במפלגה שלי או במפלגה שלי. אלא על דרך. אלא על... זה אתה צודק, וזה אתה לא צודק. יש מחלוקות, אבל זה לא קורח ועדתו. קורח פוסל את משה. זה לא משנה מה... כאישיות. כאישיות. זה כמו שאומרים בצערנו, ככה זה לימנו, רק לא ביבי. מה זה רק לא ביבי? הוא פסול, הוא ארדואן, הוא סינואר, הוא היטלר, לא יודע מה. צריך לטעות אותו. להבדיל. כן. ברגע שאתה אומר דבר כזה, זה מחלוקת. כי אתה לא דן. אתה אומר, הוא נהיה שם, במקרה הכי טוב. אין פה דיון ענייני. אתה פוסל את הבן אדם. וזה מה שחכמים אמרו, שאסור. אסור לכנות שם לבן אדם. להגיד לבן אדם, אתה ביביסט, זה הכינוי שם, אדם עובר על איסור תורה. אין אוכל כולם הבא. אתה גזען, אתה פשיסט, אתה... כל דבר. אתה רע. כל מילה שאתה אומר, מי שאומר דבר כזה, אין לו חלק לעולם הבא. כי אתה מכנה שם לבן אדם, אתה לא יכול לפתור את זה אף פעם. אין לך שום פתרון עכשיו. זה מחלוק לנצח. אתה ביביסט, כל מה שאתה אומר זה פסול. וזה מחלוקת שאסורה. אתה יכול להגיד, אני לא מסכים איתך מה שאתה חושב בנושא הרפורמה המשפטית, זה בסדר גמור. אני לא מסכים איתך בזה, בוא נדבר, נשמע, מי צודק. כי זה מחלוקת לגופה של עניין. לכן הרב לא הסכים שיגדירו אותו, כי זה כמו שהרב קוק כותב, על המחנאות היא שורש כל הבעיה. אז אתה להגיד, אני מזרחניק, אני שסניק, אני ליטאי, אני שטויות. כי אם אתה אומר, אני שייך לזה קבוצה, אז כל מה שבקבוצה שלך זה קשור וטהור, כל מה שבקבוצה השנייה זה פסול ופגום. וזה בדיוק ההפך מהאמת. צריך לשקול כל דבר לגופו. ככה הלכה אומרת. והרב ככה היה דבק בזה לגמרי. לגמרי. אני פעם זוכר שאיזה דיין התקשר אליו. מבית הדין. אמרתי, שמע, הרב, יש לך דין באיזה נושא, רציתי לדבר איתך איזה משפט. אמר לו, אסור לי לשמוע אותך. אבל אני יושב איתך בבית הדין. אסור לי לשמוע אותך. התורה אמרה שאסור לשמוע דברים שלא בפני בעל דין. ואמר לו, אבל שתי דקות, אמרתי, שמע, עם שום כבודך, אני לא אסגור את הטלפון, רק אני מניח את הטלפון על השולחן. אני ראיתי, הניח את השופרת על השולחן, שמעתי את הרב מדבר, מרחוק, לא הבנתי מה הוא אומר, הרב לא רוצה לפגוע בו, אבל הוא גם לא רוצה לשמוע אותו. הוא אומר, הלכה אומרת שאסור לי לשמוע אותך, אני לא אשמוע אותך. מדהים. הוא לא פסל אותו. הוא אומר, אני לכל מקרה לגופו. ככה ראינו שהרב אוהב, ממש אוהב, כל יהודי ויהודי. יש הרבה אנשים שואלים אותי, איך אפשר לומר, אני אוהב כל אחד, מה עם שיקמה ברסלו? יש לך ויכוח עם המעשים שלה, לא איתה. אתה לא פוסל אותה. באותו מידה, הרב מעיד שהוא לעולם לא שמע את אבא שלו, קורא ליהודי ערב רב. מעולם, מעולם, מעולם. יצא לו אותו שורש. ברור. הרב אריאל, איך ראית את האהבה הזאת באמת לכל יהודי?
קודם כל, אני אומר קודם כל כנכדים, כילדים, ודאי שראינו את זה עלינו. זאת אומרת, אני יכול להביא ממרחק, תביא לחמה סיפורים, אבל הרב קיבל את הנכדים שלו על כל מצביהם. הרב, כידוע, התנגד לגיוס בנות לצהל, ונכדתו בחרה להתגייס, והרב קיבל אותה בחום, והיו כאלה שאמרו לה, לא, תבואי ככה, תבואי ככה, לא, זה סבא שלי, אני רוצה לבוא אליו כמו אל סבא, והרב קיבל אותה כמו סבא. אבל גם היה אנשים כאן ברחוב, סיפר ישראל אל יסף, שהיה הולך פה, היה תקופות שהוא חיפש את עצמו, הוא אומר, הייתי בא, הולך בשבת עם גופיה, הייתי ניגש ישר לרב, והרב היה כמו אב לבנו, מקבל אותי באהבה. אז אני אומר, זה לא רק, בוא עכשיו נביא איזה סיפורים שפעם אחת הוא חייב היו שהוא היה מקבל כל אחד. כך הוא היה מקבל, זאת אומרת, זה היה אורח חיים שלו, זה לא היה איזה נקודת שיא, אם הוא היה מגיע לזה נקודת משבר. כל חייו הוא קיבל כל אדם באשר הוא עם האור פנים. ועם זאת, הוא היה תמיד לא היה מתייך את האמת. כי יודע מתי לומר אותה בזמן, הזכיר רב הריילת ישראל יסף. הוא סיפר לי שהוא קריאה בעל הרב, הלך עם סלמות ארוכות. והרב מעולם לא אמר לו מילה על זה. וכשפעם אחת הוא בא לרב, אמר לו, שמעתי הרב, שמעתי שסערות זה דינים, וזה מושך על אדם דינים, וזה. והרב לא ענה לי בכלל. הוא פתח את המגירה, הוציא כסף, נתן לי ביד, אמר לך תסתפר. חיכה לרגע שזה היה בשל, שהמדם היה בשל לשמוע את זה, ואז הוא אמר לו, הוא לא התעלם, הוא חיכה לרגע. וואו. וואו. אני אומר לעצמי בכאב, כל כך חסר את מרדכי אליהו בימים אלו. מזול, אה? לא, ההפך, אני שומע את כל מה שהרב מספר פה, וזה שוב, זה לא משהו חדש לי, זה משהו, אבל זה שוב מוריד את האבק מעל מה שידענו. אבל זה מה שאני רואה בזולה כל הזמן. ילדים שההורים שלהם כל הזמן חפרו להם, והם הרגישו שהם שונאים אותם. שההורים שלהם לא איתם. הם לא הרגישו את האהבה. אז זה לא שהרב היה מחפף, הרב היה הכי לא מחפף בשום דבר. היה ממש מקיים כל מצווה כתקנה, אבל אף פעם לא הרגשנו, אנחנו בבית, שאנחנו כאילו באיזשהו ארכה גיגית, לעולם לא. בשום דבר. אני זוכר שפעם שאלו אותי, אם אני אוהב ללמוד גמרא, אמרתי כן. ולכן יכול להיות, כולל, אין ילד שאוהב ללמוד גמרא. אני לא יודע. אני למדתי עם אבא גמרא, זה היה הדבר הכי כיף שיש. אני חושב שזה פלא. משרד החינוך צריך למצוא את הפטנט. אבל זה היה, ככה זה היה. יש לי איזה חבר שהיום הוא רם בישיבה, שסיפר לי שהביא אותו לרב, ההורים שלו הביא אותו לרב, שהוא התפרפר מהישיבה שהוא למד בו. היום הוא רם, אבל אז הוא היה ילד פרפר. כל הבעיות וזה. והוא אמר לי, ההורים שלי הביאו אותי לרב, אמרו, הרב, תדבר איתו, הוא לא בסדר, וזה, וזה, כאילו הביא אותי כמו סעקוד את הרב. הרב אמר להם, תעזבו אותו, מה אתם רוצים? אני אומר, הכל בסדר. לא, ככה, ככה, ככה. תעזבו, תעזבו, הם תנו לרק. ואז הרב אמר לו, תגידי, למה אתה לא אומר? הוא אומר, זה לא מעניין, זה משעמם. מה, אתה רוצה ללמוד איתי אולי? מה, אני מדהים, הרב? כן, תלמד ביד יחד חברותה. אמרו לו, כן, ילד בן 15, 14. אתה מכיר אותו? תכף, סיפר אחר כך מי זה. אז הוא אומר לי, ואז, טוב, אמרתי לרב, הוא אמר, קבל לי זמן, באתי, שבתי איתו, למדתי חברות, היה הכי מתוק שבעולם. אמרו לי, נו, גמרא זה מעניין. אמרו לי, מה הכי מעניין שבעולם, אבל המורים לא מלמדים ככה. אז הוא אמר, תבוא, תלמד אצלי. ככה הייתי לומד אצלו, נשמע סיפור, אז היה. והייתי בא איתו כמה וכמה פעמים, עד שיום אחד הרום שלי אמרו לי, תשמע, אין לרב מספיק זמן שלך.
אבל כבר למדתי מה זה תורה מתוקה, וחזרתי לישיבה, ושנת ללמוד תורה מתוקה, אומר לי, וזכיתי, וגדלתי, והיום אני רב, ואני מלמד בישיבה, וכשנגיעים לתלמידים, אומרים לי, הגמרא משעממת, אז אני מלמד להם את התורה המתוקה שלמדתי עם הרב אליהו. וואו. מדהים. מדהים, מדהים. זכית ללמוד עם הרב גמרא, הרב אריאל. כן, זכינו ללמוד עם הרב גמרא. זכינו, אני זוכר שהרב היה ממש מאפשר לנו להגיד את דעתנו. אני זוכר את המילים שהוא היה אומר, תגיד, תגיד, אל תפחד. תגיד, מה דעתך? ולמה אתה חושב שזה דעתך? וגם אם היית אומר משהו שהוא, אחר כך היית אומר, למה אמרתי כזה דבר? אז הרב היה אומר, הסברה מעניינת, והיה שואל, אני חושב שהרבה מאוד פעמים, אפילו הרב היה אומר, תשמע, מה שאמרת, ראשון כזה אומר את זה, אחרון כזה אומר את זה, זאת אומרת, הוא... ואז היית מרגיש, וואו, אני בגמרא, הגמרא שייכת לי. זה כאילו, זה לא איזה משהו שהוא זר. אתה אומר ראשון ואחרון, כאילו אתה מדבר בבית המדרש. אתה רוצה לומר, עריף אמר ככה, הרמב״ם אמר ככה, הבית יוסף אמר ככה, או נודע ביודע אמר ככה. הלימוד איתו היה לימוד של מלא חיות. אני חושב שכל הנכדים היו רבים תמיד על הזמן של סבא, ללמוד עם סבא. אבל אמרת וואו על הסיפורים. אני חושב שהרבה פעמים שאני מספר את הסיפורים האלה, אני מרגיש שזה כמו לקרוא קצת מסילת ישרים. לבוא ולהאיר פנים לכל אדם, אני הולך על עצמי אחורה, יום יומיים, הארתי פנים לכל אדם, הצלחתי בזה. וכאילו, כל הסיפור הזה הוא כאילו, הוא נושף באורפי, אבל הוא לא נושף באורפי בפחד, כי לא פחדתי מהרב, כי אהבתי אותו. אז זה נושף באורפי באהבה, באור גדול, אני מרגיש, טוב, אם זה כזה דבר גדול, אני רוצה להיות שייך לזה. אז לא הייתי מדויק היום. אז אני רוצה להיות יותר מדויק. ממש ככה הרגשתי, אתה יודע, ביום ראשון אחרי ההילולה, אמרתי, הגיע הזמן לחזור בתשובה. תסביר הרב. פשוט. איך שאתה שומע את כל הסיפורים, וזה היו הרבה יותר מה שאני עושה פעמים פה עכשיו, אתה אומר, גם, זאת אומרת, אתה לא אומר, וואו, איזה רב גדול, זה אתה גם אומר. אתה אומר, וואו, אפשר להגיע לזה. למה אני לא שם? יש לנו הרבה מה להתקדם, לפחות לי. יש הרבה מה להתקדם. יש סיפור נפלא ששמעתי גם 14 שנה, ועכשיו אני שומע אותו. סיפר לי אותו הרב דוד שלם, והוא סיפר לי רכיב בסיפור שהוא לא סיפר אותו. אשתו הייתה בהיריון והילד הומלץ להפיל אותו, כי הוא ב-100% יצא ילד עם בעיות שיסבול ו... לא יצליח לחיות עם הבעיות האלה. והוא הלך לרב, והרב אמר לו, ככה אמרו לך בית חולים זה, לך לבית חולים אחר. באמת, הוא הלך לבית חולים אחר לעשות בדיקה, ושם אמרו לו אותה תשובה. המומחים הגדולים אמרו לו אותה תשובה, שלילד הזה אין סיכוי. ואז אמר לו, טוב, שמענו את שניהם, עכשיו תלך לבית חולים שלישי. שלח אותו לדיוק, הגיע מכשור חדש לתל השומר, ושם... אחרי הבדיקה אמרו לו, תשמע, 10%... MRI. כן, אז היה MRI. כן. 10% יש סיכוי שיהיה בסדר. אז אמרו אותו, 10% אז יש מקום לתפילה, אתה תתפלל, אני אתפלל, ובעזרת השם יהיה ברכה. ובאמת, הרב התפלל, ואותו הרב דוד שלם אומר, אני לא התפללתי. אני צמתי ועשיתי תעניות, ו... ובאמת, אחרי... עבר הזמן, נולד התינוק, ברוך השם בריא ושלם. בא לרב, אמר לו הרב, תודה רבה על שהרב התפלל, וגם אני מעולם לא צמתי והתעניתי כל כך. והוא ציפה שהרב מה יגיד לו? כל הכבוד שצמת והתענית. והרב אמר לו, מי ביקש ממך לצום ולהתענות? מי ביקש ממך? אמר לו, שאני אתפלל ואתה תתפלל, למה אתה צם ומתענה? אני הופתעתי, למה שהרב ישאל אותי כזאת שאלה? ואני רואה בזה כאילו דרך חיים של הרב, כאילו תתפלל ותחיה בשמחה ובאור, למה להיכנס
בעצבות. בעצבים ובפחד. והוא אומר, כאילו, נרתעתי מה... לא ביקשתי שתצום ותתענה. וואו. וואו. וואו, זה כל כך... אתה שומע את כל הסיפורים, ואתה בונה לעצמך דמות שאנחנו זכינו להכיר. לא התקרבתי לקרסוליים של בן וסה ונכד, למרות שהרגשתי כמו בן. או, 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 זהו, אני כמעט תיקנתי אותך. לא, ממש הרגשתי כמו בן בבית, עם הרב, ועם הרבנית, שתחיה בעזרת השם בריאות. אבל אני לא... אני מיני רבים. כשאתה מסתכל... זה שיש הרבה ילדים, זה לא מה שלא כל אחד יכול להיות בן יחיד. להרגיש כמו בן יחיד. בדיוק. ואתה בונה לעצמך את הדמות הזאת, ואתה אומר, רגע, עד כמה אני יכול להיכנס לתוך הדמות הזאת? כלומר, בסוף אנחנו צריכים להתמודד עם אתגרים של היום. ואתה שואל את עצמך, רגע, אז אם הרב מרדכי אליהו היה חי היום, והוא היה רואה את הביביסט ואת החשוך ואת המשיחי ואת השמאלן ואת הסטיגמות ואת האמירות הנוראיות האלה. אז הוא ראי אמר לו, לא, אתה חשוך, אתה... זה בדיוק הפוך משהו. אתה שמאלן, אתה פוגד. אז מה רב מרדכי אליהו היה עושה? אני ראיתי פעם, שהוא פגש מישהו, והוא אמר לו, תגיד לי, שמעתי שקוראים לך זריאן, אתה נכד של הרב זריאן, שהיה הרב של... טבריה, הוא היה יהודי צדיק וקדוש, יש לו דברי תורה מקסימה, אני רוצה לספר לך דבר תורה אחד משם הרב זריאן. בן אדם יכול להגיד לא לדבר תורה של סבא שלו. וככה הוא פתאום אדם מתחבר לשורש הגדול שלו. אתה מקורדיסטן, הכרת את הרב הזה והזה והזה, איזה רב צדיק היה, פתאום הוא מספר לו. שמענו שבוע יחד סיפור. אדם שסיפר שהוא גילה שהרב מעיראק והוא מעיראק, ואז הם התחילו לדבר על ממתק עיראקי. אני לא שמעתי את הרב מדבר על ממתקים, אבל הרב, בשביל אותו יהודי מתוק, הממתק זה היה נקודת החיבור. בדיוק. ואז היהודי הזה היה מהדר כל שנה בפורים להביא משלוח מנות וממתקים עיראקים. אני לא זוכר שרב היה אוכל במתקים. אבל בשביל שמח את הבן אדם הזה, הוא היה אוכל במתקים עיראקים. צייה. זה הנקודה שעוררה אותו. אני זוכר כמה פעמים שהגיעו כל מיני אנשים, זוכר שפעם הגיע דוד, יהודי לא כל כך שומר מצוות, אבל קרוב משפחה, שהיה שופט. כל פעם שהיה מגיע, הרב היה מדבר איתו על עולם המשפט, מביא דוגמאות, מזה. כל פעם היה מדבר עם האדם במקום שבו הוא נמצא. התפלטתי, איך הוא מדבר איתו בשפה כזאת, מגיע פוליטיקאי, מדבר איתו בשפה שלו, ומגיע... הרב הכיר את כל... אותו דבר הוא עושה עם מנהיגי עולם. כן, ממש ככה. נכון? רב אריאל, דיברת קודם על... לא בשידור, לפני השידור. על כך שלא נעלה, כי יכול נוכל לה. כן, זה השלמה דמותו של הרב. הרב היה אדם מאיר פנים, שמח ועינו טובה. אבל היה לו עמוד שדרה מדהים. זאת אומרת, זה שהייתה לו עין טובה, זה לא שהוא עכשיו איבד את זהותו. להפך, זה נתן יכולת... להעמיד את הזהות בצורה מדהימה. אני אומר כאן למאזינים, אני מציע לכם, תיקחו את ספרי קומיקס של הילדים על הרב אליהו, ותקראו אותם עכשיו בעיניים שלכם, לא בעיניים של ילדים. איך הרב עומד עכשיו,
בזקיפות קומה מול נשיא ברזיל, שהוא לא מרשה לו לשחק עם גולות על התנך. עכשיו, התפיסה הדיפלומטית היא שאסור להעיר לבן אדם הזה. המתורגמן שתרגם את הרב לנשיא צרפת. אז הוא היה... הוא היה לו... כן, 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 מה שאתה מספר. הוא תרגם, שינה את הדברים כדי שיתאימו לפרוטוקול. שינה את הדברים בשביל ש... לפי הפרוטוקול. לא לייצר איזה... היא שמעה טוב יותר. לא לייצר איזה תקריר דיפלומטית. ואז הרב, כאילו, הרב היה יכול להגיד, טוב, הוא משנה, בסדר, הוא המבין, הוא הדיפלומט. לא, הרב היה לו עמוד שדרה, הוא אומר, אני חושב שהמתורגמן לא מבין מספיק עברית. הוא לא אמר, הוא לא מתרגם אותי, הוא לא העליב אותו, אני רוצה שהרב... של הקהילה יתרגם, הרב של הרב סיטרוק. הרב סיטרוק. ואז הרב חזר על הדברים. והרב אמר אותם במאור פנים, ובמילי דבדיחותא, הרי הסיפור שם, הוא יצר שם איזו אווירה מחויכת, עם הסיפור של כמה עולה הכיסא של נפוליון, או כמה עולה הגלימה של... הוא יצר אווירה מחויכת, והאווירה המחויכת הזאת היא, הקלה על נשיא צרפת להבין את המסר שהרב אמר, ונשיא צרפת שמח בזה, וגם נתן לרב מתנה. זאת אומרת, העמוד שדרה שהרב שידר, זה לא היה, זה לא פגע בנחמדות, לא באווירה המחויכת, זה שילוב של שני כוחות של נעימות ועמוד שדרה, וזה כמו ויעס... שלא תמיד הולכים יחד. כן, לא תמיד. ויעס כלב את העם. שיכולים ללכת יחד, אבל לא תמיד הולכים. שזה יהיה מפתח הגאולה. זה מה שאומר זכריה לעם ישראל, אתם רוצים שלא יחרב את המקדש? המפתח הוא, והאמת והשלום יאהבו. גם אמת וגם שלום. אתה אומר את הדבר האמיתי, אתה עושה את זה בצורה של שלום. כשאתה אוהב את שני הדברים האלה ביחד, אתה זוכה להביא את המשיח, להביא את הגאולה. זה מופיע כסיפור ילדים, סיפור ילדים, אבל הוא סיפור שאני קורא אותו, אני אומר, וואו! לייצר אווירה מחויכת, ולבנות עמוד שדרה, שבסוף משמש כמגן וחרב למען עם ישראל. מדהים, פשוט מדהים. אני חושב שאנחנו מסתכלים על האתגרים של ימינו. וימים לא קלים עוברים על עם ישראל. ימים לא קלים. צערנו השבוע עוד לוויות, והשבוע עוד הפגנות, והשבוע שחרורים שלא היו צריכים לקרות. ואני מוצא את עצמי כל הזמן. שואל את עצמי, רגע, רגע, אם הרב מרדכי אליהו היה פה, מה הוא היה אומר, מה הוא היה עושה, מה הוא היה מאיר, למי הוא היה מתקשר, ואני באיזשהו מקום שואל את עצמי, אוקיי, אז מה זה דורש מאיתנו? איך זה מחייב אותנו? לדעת שהדרך הזאת היא הדרך הנכונה ולאמץ אותה. אני הזדעזעתי השבוע כששמעתי מילים מאוד חריפות נגד נתניהו. שאלתי את עצמי, מה אני הייתי עושה, איך מגיבים? התשובה היא להרבות שלום, להרבות אור. אני אומר, באמת, כמה שזה נשמע הזוי, לאהוב את אותם אנשים, ולהאיר להם פנים, כדי שהם יבינו כמה הם טועים. אני אומר, זה לא כאידיאולוגיה, עשיתי את זה פעם, אני זוכר שפעם בא מישהו, אמר לי ככה, בחריפות נוראה, הרב, אתם רוצים להקריב חזיר על הר הבית, לעשות מלחמת עולם שלישית? וכמעט ראיתי שהוא הולך לקבל תקפת לב. כי הוא ימין בזה. וירתי לו פנים וחייכתי, ואמרתי לחביבי, לא חזיר ולא כבס. יום יבוא יבנה בית מקדש, אבל בינתיים אנחנו לא שם. ויצאנו בחיבוק. בחיבוק מלא אהבה. לא שאני השתניתי, הוא השתנה. אבל השנאה ירדה. וזה מביא גאולה. את הגאולה השלמה אנחנו צריכים. אז אנחנו נגיד תודה. תודה ענקית למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו בר של הרצפת. תודה רבה לרב אריאל אליהו, יושב ראש איגוד רבני קהילות, שבלי עין הרע עושים עבודה מדהימה עם כמה רבנים היום? 300 ומשהו? ברוך השם. 300 ומשהו רבנים ו-300 ומשהו רבניות ברחבי הארץ, שברוך השם מרבים את תורת הרב מרדכי אליהו, תורת הקדוש ברוך הוא. תורה של אהבה, האמת והשלום מאהבו. יישר כוח, תמשיכו בעבודת הקודש. כאן אבי ביום מסיים אתכם את השידור לערב שבת פרשת קורח תשפ"ד.
אבל לא לפני שנזכיר לכם שאנחנו גם מחר, כמו כל יום שישי, נהיה פה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו שמואל אליהו רב הראשי לעיר צפת, בשאלות ותשובות עם מאזינים, כאן ברדיו גלי ישראל. עד מחר, להתראות, לילה טוב, ותודה ענקית למיכאל אנגרמן ולאילי זקרי. לילה טוב, בשורות טובות.